הלהיט של כבישי הרשות הפלסטינית. תראה, אנחנו נמצאים במערב השומרון, כן. במערב בנימין. אבל בפועל אנחנו במערב פרוע. הכי נמכר, הכי נפוץ, הכי זול והכי מסוכן שיש. המשטובה, רוצח סדרתי, לא פחות. כלי רכב שנגנב מישראל, מפרקים, משנים לו זהויות, ממשיכים לנהוג בו בכבישים. הם פשוט עושים להם איזשהו שיפוץ קל, שיפוץ קטן. יאללה חזרה לכביש. משמישים אותם, יאללה חזרה לכביש. זה הקומפלקס שנקרא אופרים, בית אריה שם, יישוב אחד. צומת מקומית. צומת אופרים פה למטה. צומת אופרים למטה. הבנתי. והתאונה כאן קרוב. 300 מטר מפה. כביש 465 סמוך לצומת אופרים. שלושה ילדים, כך מבקשת המשפחה להדגיש, נספו בתאונה. ההורים נאבקים על חייהם. זה אוהל מבקרים, אבל אין שבעה, נכון? אין שבעה, אין מי שישב. כן. לצערנו הרב, לפי ההלכה, או אחים או הורים. אחים אין, והורים בבית החולים. בדרכים על כבישים ללא פיקוח וללא אכיפה. מערב פרוע, חד משמעית. נכון. אין דין ואין דיין. קו לבן, זה אפילו לא המלצה. בסיבוב שמעבר למודיעין, ממש מרכז הארץ. אנחנו בדרך למקום שבו הייתה התאונה. נכון. תמונות התאונה הנוראה עדיין טריות, קשות לעיכול. אתה פרמדיק, נכון? אני פרמדיק, כן, במד"א. הקריאה הראשונית שהגיעה זה על תאונה קשה עם תינוק או ילד מחוסר הכרה. ואירוע כזה קשה, אני תמיד מתלבט. לצאת, לא לצאת. אני הבנתי לקראת 4:05. שזה אחותך. כן. אהה. וזה, אני סיפרתי לאנשים שם, לא הם לי. פה, מצד שמאל, זה המקום שבו נעצרו הרכבים. איפה שהקטם. איפה שהקטם על הכביש, קדימה עוד כ-30 מטרים. שם זה המקום שבו ביצע הרכב הפלסטיני את פניית הפרסה. סיבוב פרסה של נהג פלסטיני שנהרג גם הוא, עם חברו לנסיעה, בניגוד לכל חוק ולכל היגיון, פס לבן הוא הגורם הברור לאסון. יניב יצא בדיוק מהסיבוב שם, אתם בטח ראיתם, הייתם, ופשוט כנראה הדבר הראשון שהוא גילה היה הרכב עומד מולו. הדבר היחיד שהאבא אולי הספיק לעשות זה אולי לאחוז את הרגל בחוזקה, ולהתחיל לנסות לעשות משהו שכבר הייתה את התאונה, לעשות לא את הזמן. שום סיכוי היה לו לעשות. לא את הזמן אפילו לבלום. מתנדבת הראשונה שהגיעה כדי לטפל באירוע. כן. בלמה, בלימת חירום, כדי לא לפגוע גם כן בתאונה. והרכב כן משטובה. הפטנט המקומי להחזרת כלי רכב פגומים ומסוכנים לכביש. איזה רכב נהג הפלסטיני? הפלסטיני נהג ברכב טויוטה קורולה. כן. כאשר אמרתי בהתחלה, מדובר ברכב שהורד לפירוק, לכן המספרים שלו לא היו מספרים המקוריים. עם מספרים של מה? מספרים של רכב סוזוקי. רכב מספר צהוב, אבל של רכב אחר. אני ואתה, כשאומרים לנו שהרכב מושבת... הוא מושבת. אז הוא מושבת. נכון. ואחר כך כנראה מישהו לוקח אותו. כן. ועושה עלינו מהצד איזו קופה קטנה. זה... אז אנחנו זה... נפגשים בתוך זה. אתה... טרגדיה. שני ילדים למשפחת מעודד, ובעצם שלושה. הודיה הייתה בהיריון. היא שרדה, נאבקת על חייה, העובר מלאכי לא זכה. מה מצבם דרך אגב? יודע עדיין במצב קשה, עם פגיעת ראש. וזה עניין של ימים לראות איך המוח יצליח להתאושש. היא צעירה, אנחנו מאוד אופטימיים. צריך להבין לאיפה זה הולך מבחינתה. יניב כבר מתאושש יותר טוב. אנחנו מדברים על סוג של הכרה. הוא מגיב לסביבה, אבל מאמין שלקראתו היום בערב, מחר, אני מקווה כבר שהצוות הרפואי יחליט, ואז אנחנו נשתף אותו ב... ברגע הנורא הזה, כן. בטרגדיה. ספר לו כמה קשה זה. יצאנו לשטח, בסביבת התאונה, בעקבות המכוניות הפגומות. אז הנה כאן, קרוב מאוד לבית אריה. מין אזור כזה שאתם יכולים לראות מה זה
כמה רכבים יש כאן בין העצים והשיחים. הכמויות הן במסגרת הלא יאומן כי יסופר. בכל שול כביש כאן יש משטובות, וחלקי חילוף ופוטנציאל זמין ומיידי לחזרה לכביש. מי שמיצא את ימניו מפרקים אותו ומוכרים את החלקים, ופה יש לך דוגמה לרכב בלי כן. מספרים, כשיר כן. לנסיעה, כן. כמובן ללא טסט, ללא ביטוח, ללא כלום, כן. אני לא יודע אם הוא גנוב או שנשלח לפירוק, כן. אתה רואה שאין לו מספרים, אבל הוא לא מפורק, כן. הוא לא גרוטה כמו זה. כן. לא יודע, יכול להיות שעוד 10 דקות מישהו יחליט לקחת ולחזור כן, איתו הבית, או אני לא יודע מה. אין מספר? אין מספר. נראה רכב שבקלות יכול לעלות על הכביש. חד משמעית. אגב, הסיפור של התאונה המחלידה זה רכב כזה. כזה? כן, רכב כזה, כזה. שאסור היה לנהוג בו, שהורד מהכביש. הנה עוד אחד פה. זה הסקציה, נראה שזה כן. הסקציה לפירוק, וזה לשימוש חוזר. הנה. הרכב הזה הוא מין, איך נקרא לזה? מחסן חלקים נייד, בסדר? זה מה שזה מלא, האוטו מפוצץ בחלקים, ומצד שני יש כאן מכוניות שהן מכוניות שיכולות להיות פעילות בין רגע, לצאת מכאן, מן האזור הזה, אל הכביש שנמצא מטר מאיתנו, ויאללה נוסעים. ככה זה עובד פה, נורא פשוט. רפשץ נריה. כן. מה זה נריה? יישוב נריה. כאן? מאחורינו? כאן, לידינו? כן. כמה אנשים גרים פה? יש פה 400 משפחות. יצאנו לסיבוב עם אהרון, רבשץ היישוב נריה, חי ונושם את השטח. זה הכביש שיוצא מנריה? מנריה ועוד כמה יישובים שהוא יוצא לכיוון צומת הדור, לכיוון מודיעין. כביש יפה אגב. הנוף יפה בטוח, נכון? בכללי אנחנו רואים תופעה של הרבה רכבים משטובות, קוראים לזה, שזה הרכבים שהורדו מהכביש, והם קונים אותם בכמה אלפי שקלים בודדים. זה הם? הפלסטינים פה. אוקיי. קונים אותם מאיפה? קונים אותם מסוחרים אחרים או משהו כזה. כן. מכניסים אותם לכאן. מכניסים אותם, כן. אוקיי, את המשטור. מורידים אותם מהכביש, כן. מביאים אותם לפה, ויש פה סוחרים שמוכרים אותם למי שרוצה בכמה אלפי שקלים. שטח C. כן, שטח C מלא. מלא. כן. אנחנו יכולים לראות פה לא מעט משטובות שחונות פה. בדרך כלל איך אתה יודע שמה שחונה שם משטובה? אנחנו תכף נלך לראות, אבל איך אתה יודע? אפשר לבדוק עם האפליקציה, לראות לפי האפליקציה, אם הרכב נמצא במאגר של משרד התחבורה. כן. לפי הלוחית רישוי. מה שאני רואה, אני רואה איזה רכבים ישנים, ואני רואה למד זין ישראלי. טוב, בוא נלך לראות. על הכיף. האמת, מושג שלמדתי עליו רק היום. אבל משטובות. זה מילה ערבית. זה בא מהמילה משטוב. שעכשיו אני כבר יודע שהפירוש הוא מחוק. רכב שלא רשום, בשום מקום. כניסה לכפר פלסטיני כאן, נכון? נכון. אתה יודע איך קוראים לו? דיר עמר, יש פה. או, פה למעלה. עכשיו, פה מלא מכוניות חונות בצומת, נכון? שסביר להניח שהן משטובות. בואו, למשל, זאת בלי מספר בכלל כאן, נכון? כן, זה אין לנו אפילו, כן. אין. יכול להיות שגם המספר הזה כן. יהיה תואם לסוג רכב אחר, לא למאזדה למשל. כן. זה רכב שהרישיון שלו לא בתוקף, הוא לא חידש. תראו דוגמה למספר הזה של הרכב. כן. שזה מזויף בטוח, בסדר? איך אתה יודע? מה שאנחנו רואים פה זה למזיין ישראלי, שיכולים כן. את הצהוב מתחת. כן. וש... זה היה מספר צהוב? הוא מספר צהוב, שעליו צבו בירוק, שיראה כאילו זה מספר פלסטיני. מה המספר עכשיו? הנה, 36-702-59. כן. זה הרכב שראינו עכשיו למטה? אחד מהם, כן. לא נמצא במאגר. לא נמצא במאגר. משטובה. רכב שהגיע לכאן בדרך לא דרך, ונוסע על הכבישים. קל לבדוק וקל לאתר. כל מספר כאן הוא של רכב שכבר מזמן לא רשאי לעלות על הכביש. יש כאן ים של מכוניות. בעל המגרש, בכניסה לכפר הפלסטיני המקומי, לא מכיר את המושג משטובה. כתוב שטיפת מכוניות, ים של מכוניות יש פה. שאין לנו מושג מים, נכון? לגמרי. תראה זה. אהלן, מעניינים. אתה מכיר אותו? לא. אין משטובה? לא. כולו בסדר. ודרך אגב, בכל רשת חברתית תמצאו חבילה אטרקטיבית וזמינה של משטובות מכל סוג. ולכל צורך. תגיד, הפלסטינים אז פעם לא מטפלים בזה? הפלסטינים, יש מדי פעם שהמשטרה הפלסטינית בעצמה נכנסת לכפרים, מגיעה עם מחפרון,
ופשוט מועכת את הרכבים המשטובות. למה? בגלל הסכנה, שגם הם מבינים שזה פוגע בילדים שלהם, יש הרבה נפגעים מהדברים האלה. המשטרה לא יכולה לבלום את הכניסה שלהם? אני יכול להגיד שרק בשנה האחרונה 900 רכבים כאלה נתפסו אצלנו, מתוכם 750 רכבים כבר השמדנו אותם לגמרי. וזה לא רק משטוב, הכבישים כאן לא באמת ערוכים להתפוצצות האוכלוסייה שבדרך. אופרים, יישוב שהתחיל עם 150 משפחות, כן. הצפי תוך 3-4 שנים ל-50 אלף תושבים, רק אופרים. אופרים 50 אלף תושבים? כן, רק אופרים. שלא לדבר על הגידול של מועצה אזורית בנימין שנמצאת דרומית לנו, ומועצה אזורית שומרון שנמצאת... בקיצור, הולך להיות מאוד צפוף. זה כבר היום מאוד מאוד צפוף. איפה עוד תמצאו מתנחלים שרוצים לעצור את תנופת ההתיישבות? את תנופת הבינוי שהמדינה כל כך לאותה, אנחנו כן. מנסים לעצור על מנת לתת מענה קודם כל לתשתיות כן. בראשם הכבישים. קודם כן. כל בונים, קודם כל יוצרים את העומסים, את הבעיות. עיין ערך פתח תקווה, עיין ערך ראש העין, זה מה שהולך להיות פה. כולם מבטיחים, המדינה לטפל והמשטרה לאכוף. תגיד, אכיפה יש? כמעט ולא. לא, למה? כמעט, לא יודע. אין לי הסבר לזה. אכיפה יש. כן. אני יכול להגיד לך שרק בשנה האחרונה בוצע אכיפה בתחום איו"ש, 75 אלף דוחות ניתנו בתחומי איו"ש. אתה יודע, אין לישראלים ואין לפלסטינאים כאחד. כן. אנחנו לא מדברים פה רק על... כולם עוזים פה עבירות תנועה. אבל תאונה, ככל שתהיה נוראה, משפיעה לזמן קצר. יש לנו הרגל כזה לשכוח מהר. הללי, טוב רואי, מלאכי, שטרם נולד, שילמו בחייהם. זה מה שנורא בתאונות דרכים. 4 הרוגים ועובר כאן במקום הזה, ובסוף כמעט לא נשאר שום דבר. קצת שקע במעקה בטיחות, קצת קטן וכמה שרידים של הרכב וחקירת המשטרה, וזהו. כאן זה קרה, כאן קרה האסון הכל כך קשה הזה, במקום הזה. האם משהו ישתנה? ממש לא. הסכנה הברורה והמיידית עדיין כאן.